הקיימת קוראת יער קוממיות, שהוא לזכר כמובן הקרבות שהיו כאן באזור, אבל בפועל הגבעה הזאת, ראש הגבעה הזאת שהבדואים יושבים עליה, הוא האקרופוליס, הוא האזור הגבוה של כפר הערבי הקטן שהיה כאן. אנחנו היינו בבית אפה, כפר אחד, כפר שני, עיראק א-סוידאן. עיראק א-סוידאן, כנראה שהפרשנות של השם קשור לאיזה מחשופי סלע בקורקרים שיש כאן, וסוידאן זה יכול להיות שזה איזשהו גלגול של אסווד, משהו שהוא שחור. אולי זה קשור גם למים, למחצבה ולמים, למים הגיאותרמיים, שאומנם הם לא ידעו ערבים שהם ישנם פה, אבל אולי משהו מהנפט יצא פה, לא יודע. בכל אופן זה השם שלהם, עיראק א-סוידאן. הכפר הזה החזיק מעמד כמו בית אפה. הוא בחסות המשטרה שנמצאת קצת ממערב לנו, כקילומטר ממערב לנו, אולי פחות קצת, והוא החזיק מעמד ממשך כל מלחמת השחרור, והיה חלק מהצד המערבי של כיס פלוג'ה. אלא... היו גם תושבים פה? כן, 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 היו כמה מאות. התושבים... זה שאלות לא לקורס הזה. עכשיו, הוא החזיק מעמד, אבל... אמרנו שבפעולות של מבצע יואב נעשו ניסיונות צהליים ורובם הצליחו לצמצם את התופעה הזאת של כיס פלוג'ה שהשתרע, שהיה בהתחלה לא כיס בעצם, אלא היה חיץ גדול. ולאחר שאנחנו כבשנו את גבעת ארנון ומשלטי הצומת בסביבות ה-17-18 לאוקטובר, כן, ב-15 לאוקטובר שוברים את הפסקת האש השנייה ויוצאים למבצע גדול לשבור את המצרים. אותו מבצע עשר המכות שאחר כך קוראים לו מבצע יואב. שעל שם אותו יואב גם המשטרה. ורק בתשעה בנובמבר, לאחר סדרה של מתמשכת שממשיכה הלאה, גם באותו מבצע יואב, רק בתשעה בנובמבר מצליחים סוף סוף לשבור את המשטרה. באותה התקפה נופל גם הכפר עיראק א-סוידאן, שהכוח של חטיבה 8 מצליח לכבוש את משטרת עיראק א-סוידאן, כוח הסחה והטייה שיוצא רכוב על זחלמים לכיוון של הכפר הזה, מצליח לאחז פה בשולב, ולאחר קרב קשה, שבחלקו יש גם קצת נסיגה, בסופו של דבר מתגברים ותופסים את המקום הזה. כך שכשהמשטרה נופלת, כיס פלוג'ה מתחיל להידחק לכיוון פלוג'ה, למקום הראוי לו. נעשו גם פעולות, שאני לא ארחיב עליהן את הדיבור, מדרום לקרטיה, שעליה דיברתי עוד קודם, כן, שמחכה עוד מיולי, עם הכוח של משה דיין, שהוחלף על ידי גבעתי, ומצליחים גם לפגוע בדרך הבורמה, דרך בורמה של המצרים, שהולכת פה מהמשטרה, עוקפת כאן מדרום לעיראק א-סוידאן, עוקפת קרטיה מדרום והולכת לפלוג'ה ולעיראק אל-מנשיה ולבית גוברין. ושוברים להם גם את הדבר הזה. מה שאני רוצה לספר כאן זה בעיקר על פעולת גבורה של לוחם צהל אחד שהוא מאוד מפורסם, שזכה כאן בעיתור הגבורה. כאן ממש בשולי הגבעה הזאת. הוא הגיע גם כן עם כוח, הוא היה חייל פשוט, חפש. הגיע עם כוח שאמרנו רחוב על זחלמים, הרי זו חטיבה ממוקנת, משוריינת, לא רק טנקים, ברובה לא טנקים, מעט טנקים, והוא המקלען, יוצרים פה את פעולת ההסחה מול המצרים, המצרים נותנים מכת אש מאוד גדולה, יצחק שדה אומר שהייתה טעות של הכוח הזה שהגיע כל כך קרוב, לא הייתה כוונה שיהיה חיכוך כל כך גבוה עם המצרים פה, אלא רק ליצור להם את ההטייה. אבל מה שקרה שנוצר חיכוך גבוה, ובחיכוך הגבוה הזה יש הרוגים, יש פצועים, ואותו חפש שמו, נו מישהו יודע, גיבור ישראל ועיראק א-סוידאן. איך? אתה גר פה. מי זה? נכון, סימן טוב גנה, סימן טוב גנה, הנה הוא, יש לי פה תמונה שלו. סימן טוב גנה. הוא מחפה על הכוח, מחפה על הנסיגה, מטפל בפצועים. במשך שעות הוא עומד כאן מעל הזחלם, לא, כשהוא פצוע קשה, לא מטפלים בו, ועם הזמן הוא הופך למצבו באיברים התחתונים, הופך להיות קשה ביותר, עד כדי כך כשהוא יפונה מכאן בסופו של יום,
ויועבר לאזור הצפון, לרחובות, ואחר כך לתל השומר, ויקרתו לו את הרגליים. ולכן הוא הפך להיות, לא רק שהוא קיבל כאן את האות הגבורה על כך שהוא לא נשבר, ולמרות מצבו הקשה, המשיך לחפות, דיבר בקשר, דיווח אחורה, עזר לחברים האחרים שלו, הצליח בכוחותיו האחרונים קצת לגרור חלק מהם מחוץ לזחלם, כי הזחלם בסוף גם התפוצץ, חטף פגיעה ישירה והתפוצץ, והוא הצליח איכשהו להבין שזה הולך להיות, גרר בשירית כוחותיו אנשים החוצה, בקיצור פעל פה מעל ומעבר לכל מה שחייל פשוט יכול לעשות, ואולי גם לא חייל פשוט, ולכן זכה לעיטור הגבורה. סימן טוב גנה הוא סיפור שמתגלגל הלאה, כי כשהוא עובר לשיקום לבית החולים ביפו, מה? יכול להיות, כן, דג'אני, הוא עובר שם שיקום, ושם כרגיל זה אחד הסיפורים האלה שלוחם צהל, נחה, מכיר אחות, הוא מתחתן, הוא מקים בית בישראל, יש לו ילדים, והוא הופך, הוא מתגלגל, לא מוצא את דרכו בחיים האזרחיים, למרות שהוא נחה ומקבל איזושהי תמיכה מהצבא, ובסופו של דבר הוא נהיה נהג מונית. אבל לקראת ששת הימים, הוא הופך להיות, בהמלצה של משרד הביטחון, קבלן של עבודות של צהל, כל מיני עבודות. אחת העבודות נעשית בשדה התעופה בתל נוף. הוא מבצע שם עבודות שקשורות למערכת המים. מאיזושהי סיבה, האנשים שלו, שהוא נמצא סמוך אליהם, פוגעים במצבור של תחמושת ישנה, תחמושת מתפוצצת, והפגס שאף נוחת בדיוק לתוך הגוף של סימן טוב גנה. זה פשוט לא יומן, והוא נהרג במקום. וזה הסיפור שלו בסופו של דבר. לפני שהוא נהרג, הוא היה דמות מאוד אהודה בצבא, הוא היה מסתובב ונותן הרצאות והסברים לחיילים לקראת ימי עצמאות, לקראת אירועים שקשורים לאזור נגבה, והיה מסתובב בהרבה מאוד יחידות, והיה מאוד מאוד אהוד, היה אדם שתמיד צחק, מאוד אופטימי, קיבל את הפציעה שלו ברוח מאוד מאוד טובה, ולכן ישלחו אותו הרבה מאוד גם לנזור לנחים אחרים של הצבא וכדומה, ובסופו של דבר הוא הלך מאיתנו בדרך שהוא הלך. אנחנו נמצאים כרגע בתוך יער שאני לא ראיתי יותר מדי מטיילים שהולכים בו, בכל אופן הקרן הקיימת יצרה בו איזשהו שביל, אני מקווה שנאתר אותו כאן, הוא הולך לתוך מחצבה נחמדה, משם נגיע אל המשטרה ומשם כבר נגלוש לנקבה לסיום. שאלו אותי קצת על עירק אל מנשיה, אני לא רוצה להרחיב על זה, אבל אמרנו שנעשו פעולות לנסות להתחבר אל הנגב. ועד אותו קרב שבו 113 ומשלטי הצומת נפלו ב-17-18 לאוקטובר, כן? נעשים מאמצים קודם להיכנס כאן בקרטיע, זה היה ביולי, לא מצליח להתחבר דרומה. נעשים מאמצים, באותו זמן גם נעשה מאמץ מדרום של חטיבת הנגב לחבור אליהם, ובדרך עומדת חוליקת, והם מקריבים עשרות הרוגים שם. חטיבת הנגב, זה קרב מאוד מאוד גרוע עם לוחמים לא מיומנים שאספו אותם מהקיבוצים בסביבה וזה, זה היה משהו, פשוט שחטו אותם שם. וניסיון אחר היה ללכת על אותה דרך אפר שבה, שהיום זה כביש 40, ללכת, לצורך זה היה צורך לכבוש את פלוג'ה ובעיקר את עירק אל מנשיה, שהיא הצד המזרחי, תחנת הרכבת של קריית גת דהיום. ושם ההסתבכות הייתה מאוד מאוד גדולה. זה קרה פעמיים, ופעמיים הדברים לא הסתדרו. בפעם השנייה, שזה במהלך מבצע יואב, מביאים לשם את אנשי אלכסנדרוני, ומסתבכת שם הפלוגה הדתית, שמקריבה במקום הזה, הם נתפסים שוב משהו שקרה בבית אפה, אבל בקנה מידה פלוגתי. כל הפלוגה נתפסת ליד המסגד, בצורה כזאת שהם לא יכולים להתחלץ, שהמצרים מסתכלים.